לכולם, אני הולך לשחק במשחק עוד פעם ספיידרמן ואנשים רעים. יאללה, אם אתם רוצים לשחק כל אחד, ואני הולך לעשות עוד אתגרים יותר קשים, אז בואו נראה אם אני יכול להצליח. טוב, זה קל, הראשון זה קל. אומייגאד. וואו! אוקיי. אומייגאד. הצלחתי לעשות את האתגרים. זה קל. נראה לי שאני אצליח בכל האתגרים. יואו. אומייגאד. יואו, אני עוד מעט ב10,000 שקל. יאללה. אומייגאד. הופה. לא נורא. אוי, מה קרה? טוב, זה פרסומת. לא יודע איך זה קרה. נראה לי כבר הרגו אותי. נראה לי. פעם אחת בשני שלא שמתי לב, אז פשוט נתתי, אבל איפה הם? אוקיי, זה פרסומת, אז לא מעניין לי. אני רוצה... יואו, אומייגאד. יואו, אוקיי. יאללה. יפה! אוף מפה ים, נפלגת. אוקיי, וואו. אוי! מה קרה? יואו. טוב, זה פרסום. לא יודע איך כל הזמן נלחץ לפרסומת. אבל עוד כמה שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. די. עשיתי אפצ'י. אוקיי. יאללה. אוקיי. הו, איזה. וואו. טוב, זה פרסומת. הנה. יופי. חשבתם שאני גרוע, וזה לא אני. וואי, איזה. טוב, זה פרסומת, לא יודע למה יש כל הזמן פרסומות, אבל סתם פרסומת. אני לא מתעניין בפרסומות, אני רוצה להתעניין בדברים האלו. וואו, יפה. בום. היי. ביי.
מייגאד, שיט! יואו, איזה מזל, איזה מזל. זה פרסומת, אני שונא את הפרסומות האלו, אבל זה מה שיש. $10,000 כסף יש לי, הם לא מאמינים. יואו, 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 אני מכסח את כולם. ג'ה! שואה, איזה כלי. יואו. אומייגאד, ראיתם איזה כלי? יואו. זה אחד המטורפים. יואו. אומייגאד. אומייגאד. טוב, מה זאת אומרת? אוקיי, יאללה! פואו! ביי ביי. טוב, זה היה הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תרשמו לערוץ ותפעילו את כפתור הפעמון. אם אתם רוצים לשחק במשחקים, בפעם השלישית שלי שאני משחק במשחק כזה, אז תשחקו באתגרים הכי קשים שאני עושה, ותראו איך אני מצליח ולא נפסל בחיים. ביי.